חמש, שש, שבע, ודיברנו ששוט פיסה לא שאנחנו עושים חצי ספין, חצי ספין, אותו דבר קורה עם פיסה לבונקה. אחד, שתיים, שלוש. עכשיו, כניסה לבונקה, דיברנו על כמה כניסות. עם יד נגדית, זה לא משנה, כל התגוף שלי עובד, הבונקה תצליח. אוקיי? גם אם שינינו עם יד אחרת. עם היד הזאת, כל אדם יעשה את התחות, והגוף שלי עובד, הטורסו, הבונקה תצליח. עכשיו, דיברנו על התקדמויות. אנחנו בעצם יוצרים זוויות עם פתיחות והתקדמות, אני מתקדם יחד איתה, ואז הבונקה קצת זזה. אם אני רוצה לעשות מסמסן, אני נשאר במקום ומעביר אותה למאחורה. אם אני רוצה להוסיף סטייל, אני בעצם מציע לה לעשות סטייל עם היד שלי. אוקיי, ואפשר גם לעשות רודיז'יו. ולסיים בשיקו שלא הספקנו, אבל היה אחלה שימור.